שלום לכולם, איזה כיף להיות כאן. שלום טילי, טילי ג' ליברמן, מה שלומך? שלום מאיה, מאיה פניני, ערב טוב. ערב טוב, מאיה פיפנו, אני מאיה פיפנו, ואני שמחה מאוד מאוד להיות כאן עם אישיות מקסימה שפעם ראשונה יוצא לי לפגוש אותה, טילי ג' ליברמן, ואנחנו נבלה ביחד את החצי שעה הקרובה, נכון טילי? כן, אז פעם ראשונה פה, ואת תעזרי לי. אני איתך, יהיה כיף, בטח. אנחנו הולכות לדבר על שינוי מהפנים החוץ, מהחוץ לפנים, תכף תבינו, אבל לפני הכל תהיי ככה, תני לנו בקצרה, ספרי לנו מי את. אז ככה, כמו שאמרת, השם שלי טילי, בטט. כמו ששואלים אותי תמיד, קיצור לא אורך מלא, טילי וטט. אני התחלתי ככה את הקריירה שלי מהעולם של הנדסה. ניהלתי פרויקטים, עסקתי בתחום שנקרא הנדסת תעשייה וניהול במשך כמה שנים טובות. הייתי שותפה בחברת ייעוץ, ועשיתי דברים מאוד ככה ארציים, נקרא לזה. ובאיזשהו שלב בחיים שלי עברתי איזשהו שינוי חשיבה בתודעה, והחלטתי לקחת זווית קצת אחרת לעשייה המקצועית שלי, האישית שלי, והלכתי ללמוד הנחיית קבוצות בשילוב אומנויות, מזכרת תואר שני בלזלי קולג', והלכתי ללמוד במכון אדלר הנחיית קבוצות הורים ואימון אישי, והרחבתי ככה את מגוון התחומים שמעניינים אותי כדי להבין בסופו של דבר מה מניע אותנו בני אדם לעשות איזשהו שינוי בחיים, ובאמת להגיע לאיזשהו משהו של הצלחה. בזה בעצם את מתמקדת היום בליווי תהליכי שינוי. נכון. גם במישור האישי, גם עסקי, אני יודעת שאת גם עובדת בארגונים. נכון, אז אני מתעסקת באמת גם בתחום של ייעוץ ארגוני, אני מלווה מנהלים וקבוצות עבודה בתוך הארגונים, איך לעבוד יחד נכון יותר, איך ליצור ביחד את השינוי, וגם בהתנהלות של אחד על אחד מול מנהלים. אני מתמחה גם בלעזור להורים לעשות טוב יותר את החיים בתוך הבית, ושוב פעם מתוך המטרה של איך עובדים ביחד, איך מתקשרים נכון יותר, איך עוזרים בעצם להעצים את הילדים, שזה התפקיד שאני רואה אותו כתפקיד שלנו ההורים, וגם בתהליכים של אנשים שרוצים באמת להוציא מעצמם טוב יותר, רוצים מדהים. לעשות לעצמם צעד אחד קדימה בחיים, ולאפשר לעצמם את השינוי שהם חולמים עליו, מקווים לו, ומייחלים לו הרבה מאוד שנים. מצוין. ומה שמעניין אותי לשאול אותך היום, זה דווקא על השינוי שאת יצרת בחיים שלך. אני יודעת שהייתה איזושהי נקודה בחיים שלך, שאת עצרת, נכון. התחלת להתבונן פנימה, ומשם עשית שינויים, ואני ממש ממש אשמח שתספרי למאזינים, על השינוי שאת יצרת בחייך לפני כמה שנים. כן, אז זהו. אני חושבת שגדלתי, כמו שאומרים, ילדה טובה. עשיתי את מה שצריך לפי הספר, למדתי והלכתי לבית ספר ולתיכון כמו שצריך, ממש ילדה טובה לפי כל הכללים הראויים, חתנתי, נולדו הילדים, קריירה מאוד, כן, קריירה מאוד אינטנסיבית, רצון להצליח, והג'אגלינג המטורף הזה בין קריירה ואימהות, ובאמת ניסיון ככה לאחוז את הכל ולהספיק את הכל בו זמנית. באיזשהו שלב, אחת מנקודות הצירה שלי היו כשאבי נפטר. זה בעצם ככה איזושהי נקודת הצירה להסתכלות מה קורה פה עם כל המהירות הזאת של להספיק הכל ונסות להספיק הכל ולרוץ נורא מהר. יש משהו, אולי משהו פה חזק בשיבה שלכאורה כופה עליך, אני גם איבדתי את אבי לפני שנתיים, ושכופה עליך לעצור הכל, נכון, זמן לחשבון נכון, נפש. נכון. כי פתאום מסתבר שאפשר להמשיך לתכנן תוכניות עד אינסוף, אבל לא בטוח שנגיע לשם. יפה. ויש אתה כאן ועכשיו. והחיים זה מה שקורה לך עכשיו, ואי אפשר לחכות לפנסיה. אי אפשר לחכות כשיהיה לי זמן, אי אפשר לחכות שכשהילדים גדולו. זה לא נכון. משהו אתה מפספס בדרך. זה בעצם מה שהבנת. אז זו הייתה הנקודת הצירה הראשונה. זה עדיין לא מספיק ישב שם חזק, כי הילדים עוד היו קטנים, והייתה התנהלות עוד אינטנסיבית.
וככה עוד כמה שנים לקח לי לקרוא, להתעמק, לחשוב, לדבר, להתבונן, ולהגיע באמת באיזשהו שלב לתובנה הזאת שזה לא מה שאני רוצה יותר בחיים שלי. שזה מדהים, כי בעצם יכולת להמשיך בוא נקרא לזה, במרוץ הזה של החיים, במחול המטורף הזה של החיים, ולהתייחס לשבעה כאיזשהו משהו שכפו עלייך, ופשוט להמשיך הלאה. ופשוט הסכמת לעצור, להתבונן, ולהתחיל לשאול את עצמך שאלות מאוד אמיצות. אני לא יודעת, המילה הסכמתי, זה תמיד ככה, זה נשמע מאוד רצוני, אבל יש לחיים דרכים משלהם לגרום לנו ככה באמת לעצור. אז לפעמים זה אירועים יותר גדולים, כמו שאת תספרי ככה בהמשך על שלך, אבל לפעמים זה החיים מביאים אותנו קצת לקצה. בודקים עד כמה באמת מה שאני עושה נכון לי וראוי לי. אז המשכתי והמשכתי ועבדתי בצורה מטורפת, ובאיזשהו שלב נגמרו שלושה פרויקטים והיה פתאום קצת שקט. והייתה הזדמנות באמת להסתכל, רגע, אני באמת במקום הנכון? ואני חושבת שזה סוג של גם תזמון ככה של החיים, שאתה שואל את השאלה בזמן, אתה יכול לשאול אותה בכל מיני זמנים בדרך, ולא תמיד יהיה לך את האומץ גם לשמוע את התשובה. ואני כנראה הגעתי לנקודה שבה היה לי את האומץ לשמוע את התשובה. מה היה מיוחד בנקודה הזאת? את יודעת לשים את האצבע? אני חושבת שקצת הרגשתי שאני כבר עם הגב לקיר, שאני ממש ככה דחקו אותי. תסבירי קצת יותר על זה, אני אשמח. מה זאת אומרת עם הגב לקיר? אני חושבת שהגיע איזשהו שלב שהתחושות הן שאתה באמת נמצא במרוץ, אבל לא בטוח שאתה כבר במרוץ הנכון לך. אתה באיזשהו סוג של מהלך שאין לך, שהוא המוכר, הוא הידוע. איזשהו אוטומט כזה, טייס אוטומטי. כן, הוא המוכר, הוא ידוע, אבל אין בו יותר את תחושת החדווה ואת תחושת התשוקה במה שאתה עושה. והעצירה שלי הייתה חריקת בלמים, החלטתי לנסוע לאיזושהי תקופה להודו. ועשיתי ככה איזושהי הפסקה של חודש, נסעתי. זהו, טוב, עודו זה באמת או לאהוב או לסנוע, אני אהבתי. וככה זה באמת הייתה האפשרות להסתכל על החיים שלי מנקודת המבט שלי הפרטית, לזכור שמעבר להיותי אימא, אני גם אישה. מדהים. שרוצה להסתכל רגע מה נכון לה ומה לא, מדהים. ומעבר להיותי בת זוג, אני גם אישה שרוצה להסתכל מה טוב לה, מעבר להיותי בת של, ומעבר לכל התפקידים האלה שהיו לי שם מאוד חזקים ומשמעותיים, עצרתי רגע, ובעצם העצירה הזאת אפשרה לי להתחבר חזרה לטילי אני עצמי. מדהים. מדהים. ואחר כך באמת כשחזרתי החלטתי שאני, זה כבר איזושהי פרספקטיבה אחרת על החיים, והחלטתי שבאמת אני רוצה לעשות איזשהו שינוי מאוד משמעותי שיאפשר לי לעבוד במקום היותר רך של האנשים, במקום של התקשורת, במקום של העבודה המשותפת. ומשם זה התרחב למעגלים נוספים. מדהים. תגידי לי, רציתי לשאול, קודם כל הסיפור הזה מדהים. המקום הזה של לבוא מבית, שככה מתווה לך איזשהו מסלול מאוד ברור, וכבר את אימא לילדים, ולעזוב הכל, ולצאת למסע להודו, גם אני הייתי שם, אני יודעת כמה היא סוחפת אותך, כן. ובאמת כמו שאת אומרת, או שאתה אוהב, או שאתה שונא, זה מדהים. ואם אני רוצה לקחת אותך בעצם לשאלה האחרונה שלי אלייך, זה שתתני אולי איזשהו טיפ, למאזינים שלנו. אני בטוחה ב-99.999% שיושבים אנשים בבית ואומרים וואו, גם אני ממש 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 רוצה שינוי, אני גם מרגיש שאני על איזשהו אוטומט, אני גם באיזשהו מרוץ של צריך, חייב, ולא עדיין לא עשו את העצירה הזאת. מה את יכולה להגיד להם? קודם כל, אני באמת רוצה להגיד שלא ישמע פה כאילו יש איזה קלף קסם כזה, או איזושהי תרופת קסם, שאם אני אקח את זה, אז זהו, ממחר בבוקר אני יכולה לעשות את השינוי הגדול של חיי. אני מאוד מאמינה שבתהליכים, אני מאוד מאמינה שזה משהו שצריך להתבשל בנו. דבר קורה, אז כשהוא קורה, נראה לנו שזה בדיוק הרגע הנכון, אבל לפעמים לוקח זמן להגיע לשם.
אז לא, לא, אני, דבר ראשון זה לא להתעסק בביקורת עצמית ולהגיד איך אני לא תמיד, איך לא מצליח לי ואני רוצה ואני לא מצליח ולא רוצה. יש איזה משהו כנראה שעדיין צריך להתבשל. ואם אחרי שכבר אתה מרגיש שוואלה, יש שם איזושהי בשלות, אני כבר ממש בנוי לעשות את הצד הזה, אז אני מאמינה בשני דברים. אחד, זה שהסביבה לפעמים לא מאפשרת. כי לסביבה נורא חשוב שאנחנו נשאר באיזושהי דרך קבועה ורוטינית, ולא נפר את האיזונים הקיימים. אז לפעמים דווקא הסביבה הכי קרובה לא יכולה לשאת את השינוי שלך, ולא יכולה לפרגן לך על זה. אז מה עושים? אז למצוא דרכים חיצוניות לעזר. יפה. אנשי מקצוע, אנשים חוץ למעגל הקרוב. כי המעגל הקרוב לפעמים קשה לו לקבל את השינוי שלך. זה פה, את אומרת משהו מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב. כן. לזהות שהסביבה לא יכולה לתת לך את מה שאתה צריך, נכון. ולדעת לבקש עזרה גם עם מקורות נכון, חיצוניים. נכון. לא, לא תמיד. לא תמיד. יכול להיות לא שיש תמיד. איזה משפחות. כן, או, כן, כן. אבל ברוב המקרים אני שומעת את זה שבאמת הסביבה החיצונית היא מפחדת מהשינוי שלך. מפחדת מההשפעה של השינוי שלך גם עליה. נכון. משפחה מפחדת, הבת זוג או בן זוג מפחדים, האמא שרגילה שהבן שלה הוא עורך דין פתאום, מה הולך להשתגע הזה? בין אם זה דאגה, ואני בטוחה שבמקרה של הורים זה דאגה, ובין אם זה אנשים שאולי מרגישים אצלהם שהם לא מגשימים את עצמם, וזה נורא נורא קשה המראה הזאת. נכון. ואמרת פה משהו מאוד מאוד חשוב של לדעת לזהות. לדעת לזהות, הסביבה שלי נמצאת במקום אחר. איפה אני כן יכול לקבל עזרה? ממש ממש משמעותי. אז אחד זה באמת לבקש עזרה, לא לחשוש מזה, באמת לעזר באנשים ש... או באנשים שעשו שינוי, או באנשים שמלווים שינוי, אנשים שמצאו כבר את האומץ בעצמם לעשות איזשהו צעד. אחלה טיפ. ואני באמת חושבת שאחד הדבר השני זה לעזר באנשים שעשו משהו כזה. כי הרבה פעמים יש לנו תחושה שיש אנשים שבאים עם המון תיאוריה, עם המון סדר והיגיון, אלך הדברים צריכים להיות, אבל החיים הם הרבה יותר מורכבים מזה. וצריך להיות שם מישהו שמבין גם בתחושה שמבין את מורכבות שחווה החיים. שחווה את זה, שבאמת צלח... שעבר איזשהו שינוי, עבר משהו שמתאים לשינויים שאתה מחפש, מכיוון שזה באמת לא קסם, זה לא טיפס ונגמר. יש שם מורכבות, יש שם תהליך שמצריך גם זמן, צריך התבוננות, מצריך איזשהו תהליך שבן אדם עובר בעצמו. זה לא 10 טיפים לאיך לעשות שינוי. לגמרי. אז זה באמת ככה משהו שיכול לעזור בדרך הזו. ממש ממש תודה, וזה אפילו חידד לי דברים שקצת ככה התרופפו, ואני מרגישה שקיבלתי ממך משהו, תהילי. אני בטוחה שגם המאזינים. אז אחלה, אחלה טיפ. תודה רבה. אז בוא, אנחנו עכשיו נעשה סוויץ' קצר אלייך. קטנטן, כן. בואי ספרי באמת ככה מה הרקע, כי גם את מגיעה פה עם סיפור מאוד משמעותי, שינויים משמעותיים בחיים. אז בואי ספרי באמת קצת ככה מה הרקע, מאיפה את מגיעה לתוך התחום. אז קודם כל, עוד פעם, אנשים שמאזינים שהתחילו להקשיב רק עכשיו, אז יש כאן מרתון נורא מגניב, שבעצם שני אנשים שנפגשים פעם ראשונה בעולם הפיזי, וטילי ואני נפגשות פעם ראשונה פה, ואני רוצה להגיד לך, טילי, שאני ממש נהנית מכל רגע, ואני מזהה המון המון קווי דמיון, שבטח ככה תכף אני אספר עליהם, אבל כן. בתור התחלה באמת קוראים לי מאיה פיפנו, אני מאמנת אישית ועסקית, מתמחה בקבלת החלטות, אני עובדת עם מודל שפיתחתי, מודל לקבלת החלטות, שבעצם מציג את 10 השאלות שהכי חשוב לנו לשאול את עצמנו רגע לפני קבלת החלטה חשובה. המקום שאני מגיעה ממנו הוא בכלל מקום אחר לגמרי, אני מגיעה מתחום המשחק והכתיבה היוצרת. וואו. הייתי הרבה שנים רוני תיאטרוני. היה לי עסק של הפעלות תיאטרון. וואו. טילי, הייתי בן שקראו לו רוני תיאטרוני, שהסתובב בגנים, וואו. עם כובע קסקט ואוברול. וגם אז שאלתי שאלות, אבל את הילדים שאלתי אותם מה הם אוהבים, מה הם שונאים, מה מכעיס אותם, מה משמח אותם. עסק מקסים שגדל והתעצם וקיבל שם, אבל היום אני יודעת להגיד שהוא היה עסק לא רווחי. אז לא ידעתי להשתמש במילה הזאת, רק ראיתי שכל חודש אני רצה יותר מהר והמינוס רק הולך וגדל. השינוי שלי קרה שהוא שינוי שהוא שונה. אם דיברנו בתחילת הרעיון שאנחנו עובדים על שינוי מהפנים החוץ ומהחוץ הפנים, אז השינוי שלי היה לכאורה שינוי שבא ממקור חיצוני. לפני 7 שנים עברתי תאונת דרכים, עברתי מעבר חצייה, נכנס בי אוטו, נכנס בי ג'יפ,
תוררתי באמבולנס. העצירה שלי לעומתך לא קרתה ממקום של התבוננות פנימית. נורא רציתי, בגלל זה שאלתי אותך מקודם, אמרתי, תגידי למאזינים האלה שיושבים בבית, אני נורא רציתי לעשות שינוי, ואמרתי לעצמי המון דברים ששמעתי אותך אומרת לעצמך, אבל לא עשיתי את השינוי, והחלומות רק הלכו והתרחקו ממני, ואז פשוט משהו חיצוני עצר אותי, עצר אותי ממש פיזית, הייתי מקובעת למיטה, ממוסמרת למיטה, במשך חודש, ואחר כך עוד חודש בבית חולים עם ניתוחים וכיסות גלגלים, ושנה ארוכה ארוכה של שיקום, וצומת דרכים, צומת דרכים עם שני סיפורים, סיפור אחד מאוד הגיוני, שזה הדבר הכי נורא שאי פעם קרה לי. אובייקטיבית, הייתי שחקנית, הייתי מאוד פיזית, הייתי גם דוגמנית. הגוף שלי היה הכלי שלי. רואים, עכשיו אני רואה הכל ברור פה, יש שם כל כך יפה. והגוף שלי היה הכלי שלי, ופתאום בין רגע התעוררתי למציאות חדשה ולא מוכרת, ולכאורה כל הסיבות לזה שזה סיפור נורא. והאופציה השנייה זה להגיד שזה הדבר הכי נפלא שאי פעם קרה לי. באמת, כמה זמן לקח לך לעבור מאופציה אחת לאופציה שנייה? זה פשוט שאלה מצוינת, ועוד פעם אמרתי לך, אנחנו, יש לנו כמה קווי דמיון שאנחנו מגלות עכשיו, זה לא קרה בין לילה, בדיוק כמו שסיפרת, קרה לך איזשהו משהו, נפל לך איזשהו הסימון בשבעה של אבא שלך, אבל זה רק התחיל שם. אז אני יכולה להגיד לך שאחרי משהו כמו שבועיים בבית חולים, אני מודה שאחרי הדאון של שהורידו לי את המורפיום, היה רגע מכונן ששאלתי את עצמי מה אני רוצה, ממש ברמה שכבר לא אכלתי, לא שתיתי, והאופציה ללכת ולגבוה ממש הייתה קיימת, והאופציה השנייה הייתה לחיות, אבל השאלה הייתה איך את רוצה לחיות, ועניתי לעצמי שאני רוצה לחיות, אבל באמת לחיות כמו שתמיד רציתי לחיות כשהייתי ילדה, כשהכל היה אפשרי, ובעיקר שאני רוצה לחזור להיות שמחה. כי הייתי סוג של ליצן, הייתי רוני תיאטרוני, שימחתי המון ילדים, אבל אני בפנים הייתי עצובה. אוקיי. זאת אומרת, את הרגשת כל הזמן בעצם לאורך הדרך איזשהו פער בין הדמות שהיית לבין מי שחווית, איך שחווית את עצמך בפנים. ממש, ובעיקר זה שהרגשתי שהחלומות שלי הולכים ומתרחקים, והתחלתי לפרוט את זה לפעולות, עשיתי כל מיני פעולות בשטח, וגיליתי בעצם שכל החיים שלי עוד הרבה לפני התאונה היו מורכבים מאלפי החלטות קטנות, גדולות, רק שלרוב לא הייתי מודעת אליהן, והבנתי שאם אני אקח את ההחלטות שלי ממקום נכון, ממקום חדש, כמו שאת לקחת את ההחלטה, את לא חיכית לאיזשהו משהו חיצוני שישבית אותך, אז החיים שלי יהיו הרבה הרבה יותר טובים. ובאמת, השאלה שלך היא טובה, כי זה ממש לא קרה בין לילה, והיו הרבה חליקות בדרך, והמון קשיים, והתמודדות עם המציאות החדשה, פתאום להיות נתונה לחסדיהם של החיות, עד לרמה ממש של הטלת שתן, וכיסא גלגלים, אבל ההחלטה הזאת ליוותה אותי, וכל הזמן פרטתי אותה לפעולות פיזיות. עוד בבית חולים, ואחר כך היה שיקום מאוד מאוד ארוך, שיקום של שנה, שאיפשהו בעצם ממשיך עד היום. אני שוחה היום, שיניתי הרגלי חיים, בעיקר אני דואגת לראות מה תומך בי להיות שמחה. אחד הדברים שהכי משמח אותי בעולם זה ללוות אנשים בתהליכי קבלת החלטות חדשות בחייהם. אני מאמינה שהחלטה טובה יכולה להיות כמו תפשיל טוב, שיכול להיות גם בריא וגם טעים. יכולה להיות משמחת, דווקא המקום שהכי מפחיד אותנו ברגע שנפרק אותו ונראה. ופה אולי אני עוברת לטיפ שלי. אני ככה לוקחת... אז באמת, מה הטיפ שלך? מה הטיפ שלך, מאיה? אז קודם כל אני חייבת לציין שהסיפור שלך עם עוד הוא מאוד ריגש אותי. גם לי בדרך לצמיחה היה מסע מופלא של 4 חודשים בעודו. ואני שמחה לספר שבשמיני ליולי אני נוסעת לעוד 5 שבועות לעודו לעשות מדיטציות. אני תלמידת ויפאסנה כבר 10 שנים. והטיפ שלי זה לעבור משפה חמוצה לשפה בריאה. חמוץ זה ראשי תיבות של חייב, מוכרח וצריך. ובריא זה ראשי תיבות של בוחרת, רוצה, יוצרת ואפשרי עבורי. ואני מזמינה את המאזינים
לראות כשהם באים לדבר על החלומות שלהם ועל המאוויים הכי עמוקים שלהם, האם הם באים ממקום של צריך, חייב ומוכרח, ושימי לב למה קוראים לזה חמוץ, תראי מה קורה לפנים שלי כשאני אומרת את המילים האלה. לגמרי. הן ממש נהיות חמוצות. יוצאת גם שחקנית התיאטרון עכשיו. ויוצאת גם... וכשאני אומרת, אני בוחרת, אני רוצה, אני יוצרת, זה אפשרי עבורי. כל האנרגיה, כל הטיעול לקבלת החלטה היא אחרת לגמרי, היא באה ממקום של חדווה, של שמחה, של יצירתיות. והטיפ שלי באמת לצופים זה, שימו לב כמה פעמים אתם אומרים על דברים, אתם לא צריכים שום דבר. זה מה שאני הבנתי אחרי התאונה, אפילו לא לחיות, סליחה על הגזם, על הגוזמאות אולי, אבל אתם לא צריכים, אתם לא צריכים ללכת לעבודה, אתם לא צריכים לנקות את הבית. אפילו היה לי מורה רוחני שאמרתם, אפילו לא צריכים להכיל את הילדים שלכם. אתם יכולים לרצות לנקות את הבית כדי שיהיה לכם נעים. אתם יכולים לרצות להכיל את הילדים שלכם כי אתם אוהבים אותם ואתם דואגים להם ואתם רוצים בטובתם. ואתם יכולים ללכת ולעוף על עצמכם ולהגשים את כל החלומות שלכם כי בא לכם, כי זה אפשרי עבורכם. ושפה באמת יוצרת מציאות. אז אני רוצה להוסיף לך פה, מצוין. שאפילו הוכח מדעית, הספר האחרון שאני קוראת, כן. על כך שישנה מילים שגורמות לנו ממש להתכווצות, ולאנטי, בלי שאנחנו נהיה מודעים. ובאמת כל פעם שאומרים לנו, אתה חייב, יש משהו במוח שלנו שעובד ליצור את הקונטרה לחייב הזה, ואנחנו לא נעשה את זה. ולכן אם אנחנו רוצים באמת לעשות משהו, אנחנו צריכים לפעול מהמקום הטוב והבוחר, כמו שאמרת, ולא מהמקום של חייב, מוכרח, אין ברירה, כי זה להפך, זה גורם לנו לאנטי. מדהים. אז כן, אני מאוד אוהבת את העידן החדש, עושים הרבה מחקרים פסיכולוגיים על דברים מאוד רוחניים, ומוכיחים אותם. ומוכיחים אותם. כן, וזה בעיניי מדהים, כי זה באמת כל מה שאנחנו... התחושה היא שגם ילד שאומרים לו, אתה חייב, הוא לא רוצה. זהו, זה מה שרציתי לשאול אותך על ילדים. הוא לא רוצה, הוא לא מוכן להיכנס בכלל לחייב, זה ישר מעורר אנטי, מה פתאום אני חייב, לא רוצה. אבל אם אתה פונה אליו בשפה שבאה וגורמת לו לשתף פעולה, הופכת את החייב הזה למקום שבא ואומר, רגע, אולי אתה מוכן, בוא נראה איך אפשר, בוא נעשה ביחד. בא לך לבוא לעזור לי? אז... בא לך לבוא לעזור לי? אני הייתי תקופה גם גננת, אז הייתי אומרת, מי יכול לסדר עכשיו את כל הגן בחמש דקות? נכון, מי מוכן? מי מוכן, מי יכול, מי רוצה? וזה לא, חייבים עכשיו לסדר את הגן בחמש דקות, ואז כולם פשוט בורחים כי לא בא להם. נכון. זה עדיין משהו שאנחנו שומעים, והנה הזכרת ילדים מגיל ינקות, מגיל מאוד מאוד קטן, שאנחנו חייבים, ובגלל זה אימון באמת עוסק בהקניית יכולות, מיומנויות, וגם אבל בשינוי שפה. קודם כל לזהות, בגלל זה אני אומרת לא לקפוץ, אלא קודם כל לזהות כמה פעמים אני אומר צריך, כמה פעמים אני אומרת שאני מוכרחה, לזהות ולנסות, פשוט לנסות, ניסוי. נכון. מה קורה כשאני אומרת, באותו משפט מחליפה את הצריך ברוצה, ממש כמו שאמרת, מה קורה לי בגוף? נכון. ועוד דבר אחד שהמלצה, אני חושבת ששתנו נלך עליה בגדול, זה באמת לנסות, אפרופו שפה, לא להשתמש בביקורת עצמית כזו שמורידה לך כל הזמן, מורידה לך כל הזמן את האנרגיה, מורידה את החשק לעשות דברים. אנחנו נוטים לעשות את זה אפילו בלי לשים לב, כי אנחנו מורגלים לזה גיל מאוד קטן, מדכאים את עצמנו על הדרך. אז זה משהו באמת בשפה שצריך לשים לב אליו, ולהשאיר לעצמנו את האנרגיה הנקייה הזאת של לעשות, של לרצות, של לחלום רחוק. ולא, נו, טוב, מה כבר יצא הפעם לקיים? זה לא עוזר לנו בחיים, זה לא מקדם אותנו. בטח, באמת לעבור לשפה חיובית ולזכור כל הזמן את מושג הבחירה. מה אתם בוחרים? רב פעם, הייתה תקופה שהלכתי לשיעורי יהדות, והוא אמר משפט מקסים, אמר, אני בוחר את אשתי כל בוקר מחדש. וזה נכון, אנחנו בוחרים כל בוקר, כל בוקר אנחנו בוחרים איך לקום, מה לעשות, מה ללבוש, מה להכניס לגוף מבחינת תזונה, מבחינת מחשבות. נכון, ואיך להתייחס לחוויות שעוברות אלינו. נכון, נכון. זו הבחירה הכי גדולה. מדהים. יכול להיות רע, יכול להיות טוב, אבל איך שאנחנו בוחרים להתייחס זה בעצם מדהים. מה שאנחנו עושים לעצמנו. תילי, גימל ליברמן, מה זה היה קצר? וכל כך נהניתי, שאני כל כך שמחה. איזה היכרות מרגשת. ואולי נעשה את זה שוב, מי יודע, אולי יתנו לנו צ'אנס. אז אני נהניתי מכל רגע, התשעה נפלאה. תודה רבה לך, תודה לך על החיבוק הזה שנתתי פה בפעם הראשונה. והיית מעולה. תודה.
תודה. פשוט מעולה. לא, כי אני ליד מעולה. די, תמשיכי. די, בדיוק. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. היינו טילי גימל ליברמן ומאיה פיפנו, ואנחנו מאחלות לכם שתהיו בריאים, שתהיו שמחים ושתגשימו את עצמכם. לגמרי. בהצלחה. ביי ביי.